אז אני אזכיר את אירוע ג'יבלי, שיבלי יותר נכון, אז ג'יבלי, אז במקרה איתנו נוכח גם ז'אבו ארליך, מורה הדרך האגדי, שגם ידריך אותנו במהלך הסדרה, ובין הפרקים והסיורים ידריך את הסיור האחרון, שיהיה מיקל קיליה אייל לעזון, ושם אנחנו נלך באמת בעקבות הקרב המורכב וההשערה הקשה מאוד של הלוחם ג'יבלי, ולאחר מכן גיל, מה שנקרא ג'יבלי לחופשי, יצא לחופשי, 1, 2 ו-3. נסיים, ככה לדקה האחרונה לסיכום, עם בנו של מאיר הר ציון, משה, שהגיע אלינו מרחוק מאוד, מחוות שושנה. משה, בבקשה. טוב, ערב טוב, באמת הגענו מרחוק, שומעים בלי זה, נכון? כן, צד שני, היה מדבר קרוב. פה. זה אירוף. שומעים? לא. לא משנה, עזוב, אני... שומעים אותי, יאללה. באמת באתי מרחוק, ובאמת ככה די מתרגש לראות פה את ההתחלה של הסדרה הזאת. אני מדבר בשם המשפחה, בשם העמותה שהקמנו, עמותה להנצחת מאיר הר ציון, שבעצם הקמנו אותה לפני 5 שנים. ב4.5 שנים האחרונות ביקשנו ממשה גבעתי שיעשה לנו סדר בהיסטוריה ובביוגרפיה של מאיר הר ציון, ובאמת נעשה איזשהו סדר ופורסם הספר לפני חודשיים, שבו אפשר מהתחלה ועד הסוף להבין את הדמות הזאת של אבא של מאיר הר ציון, מהילדות, הדברים שהשפיעו עליו בילדות, כמובן הדברים בשירות הצבאי, אבל גם לא פחות אחרי זה השיקום והקמת אחוזת שושנה, המקום שאנחנו גרים בו עד היום. הדפסנו עכשיו עוד 5,000 עותקים, אז יש כרגע בחנויות מלאי, הספר הזה באמת נחטף. אז זהו, אז אני רוצה להודות באמת בשם העמותה, בשם המשפחה, קודם כל להפתח על היוזמה ועל הביצוע של הסדרה הזאת. באמת, באמת מגיע חשוב להטמיע את המורשת. אני פחות, הדמות של אבא של מאיר היא פחות חשובה, מה שחשוב זה באמת המורשת, מה שחשוב מה שאנשים לוקחים הלאה להמשך, אם זה חיילים, אם זה בני נוער ואם זה אחרים, כי יש הרבה מה ללמוד והרבה מה לעשות בתחום. אז באמת ישר כוח לך, לכל הצוות, לכל מי שמעורב, אנחנו נלווה אתכם כמה שצריך, ואני רוצה להגיד לכם שכבר אתם איזושהי דוגמה גם ל... בתי ספר שדה אחרים, אם זה פה השכנים שלכם בכפר עציון, ואם זה החבר'ה אצלנו בעמק במרכז סיור וגלבוע מעיינות על שם צביקה קפלן, שלקחו על עצמם להדריך ולארח למעשה את כל הקבוצות, מכינות וחיילים שיעלו בשביל שאנחנו עכשיו פורצים, שביל מעלה הר ציון, שלא רק ידבר על הנושא הזה של להתמודד עם קשיים, אלא גם יעביר אותם דרך הרגליים. אז תודה, יישר כוח ובהצלחה בהמשך הדרך. תודה רבה לכולם, מוזמנים להישאר לרצף הסיורים הבאים, לא לעכשיו, כי אני שלא תפחידו שלכם עוד דרך הביתה. מוזמנים להתעדכן בקבוצות הוואטסאפ ובפייסבוק ובאתר. ערב טוב ותודה רבה לכולם.